ערב טוב לצופים, שמי יובב, ואני בוגר לבית ספר למלונאות במגמת הבחות. החל מתוכנית זו אני המארח ומדי פעם המתארח, כשמדי פעם נגיש לכם טיפים מקצועיים הקשורים לנושא המטבח. והערב נבשל מרק בצל עם קרוטונים וגבינה צהובה, מרק צרפתי לאומי, וניגש לחומרים. חצי כוס שמן, 600 גרם בצל, שהם כ5 עד 6 יחידות בצל, 4 שיני שום קטושות, כ60 גרם קמח, 2 ליטר מים עם 2 כפות אבקת מרק בטעם עוף, חצי ליטר מים, תבלינים, מלח לבן, פלפל וחצי כפית אגוז מופקת, שליש כוס יין, 100 גרם גבינה צהובה מגוררת, 10 פרוסות לחם קלוי וקרוטונים או קרוטונים עם שמן מטוגן בשום. ונעבור לאופן ההכנה. ניקח בצל חצוי לשניים ונחתוך אותו לרצועות דקות בצורה כזאת. דרך אגב, בזמן שאני חותך, מי מהצופים רוצה לקלף בקלות את הבצל, להשרות את הבצל במים קרוב לרבע שעה, ואז הבצל מתקלף בקלות. לאחר שחתכנו את הבצל, לוקחים את חצי כוס השמן, מוסיפים, כמובן שמדליקים את האש, מוסיפים את השמן, לוקחים את הבצל שחתכנו לרצועות ומוסיפים לשמן ומערבבים, מפרידים את רצועות הבצל. בהתחלה אנחנו נשתמש באש גבוהה עד שהשמן יתחמם, ואנחנו מחכים עם הבצל עד שהוא נהיה שקוף. בזמן שהבצל מתעדה, אנחנו נשכים את הקמח. ניקח 1 גרם הקמח, נזרוק למחבת באש בינונית, ללא שומן, ואנחנו מגבירים טיפה את האש ומערבבים, ואנחנו מביאים את הקמח למצב שהוא מקבל צבע חום. הנה רואים כבר שהקמח קיבל צבע חום. בגמר ההשכמה אנחנו מכבים את האש, ואנחנו מנפים את הקמח בכדי שלא יהיו במרק גושי קמח, ומניחים בצד להתקרר. הגענו לשלב שהבצל נהיה שקוף, כמעט שקוף, אנחנו מוסיפים את השום, נותנים לו גם כמה שניות להיות בסיר, להתחמם מעט, ואנחנו מגיעים לשלב של הוספת הקמח. לאחר שהקמח יתקרר, אנחנו מוסיפים את הקמח ויוצרים רוויחה. רוויחה הזאת מסמיכה לנו את המרק. לאחר שיצרנו את הרוויחה, אנחנו מורידים את הסיר מהאש, ואנחנו צריכים לפתוח את הרוויחה בעזרת המים הקרים, חצי ליטר המים הקרים שהכנו מראש. יוצקים את המים לסיר, מערבבים היטב, זה נקרא לפתוח את הרוויחה. מביאים את המים למצב שהמים יהיו סמיכים, אנחנו רואים את זה, ומחזירים את הסיר חזרה לאש, מערבבים טוב טוב טוב, ומוסיפים את 2 ליטר המרק שהכנו גם מראש. כרגע אנחנו מגבירים את האש ומביאים את המרק לרתיחה. בזמן שהמרק מגיע לרתיחה, אנחנו נערבב את המרק כדי שהקמח לא ישקע. הגענו כרגע לשלב שבו המרק רותח, ואנחנו רואים את הקצף ואת השומן. אנחנו נסיר את הקצף והשומן. מסירים, אתם רואים את הקצף, לאט לאט המרק מתנקה. גם לקראת סוף הבישול, אם עדיין נשאר קצף ושומן, וכמובן שישאר, אפשר להסיר
לקראת סוף הבישול. בשלב זה אנחנו מוסיפים את התבלינים, פלפל לבן, מלח כמובן לפי טעם, ואת אגוז המוסקת. נערבב היטב את המרק. נערבב את המרק, ננמיך את האש, מכסים ומשאירים מעט פתח, מבשלים כ-30 דקות. לקראת סוף הבישול אנחנו מוסיפים את שליש כוס היין הלבן. הכמות שהכנו היא ל10 מנות, ניתן להגשה בשתי הצורות, עם הלחם הקלוי, מפוזרת גבינה צהובה מעל, או עם הקרוטונים, כמובן מה שנשאר מהקרוטונים שנגמרו על ידי הצוות שנמצא פה. בזה סיימנו את התוכנית, בתיאבון וערב טוב.